לפני שבוע נאם הנשיא הפלסטיני מחמוד אבאס בטורקיה נגד ההכרה האמריקנית בירושלים כבירת ישראל. מה שמענו על הנאום בתקשורת הישראלית? את כל מה שאנחנו יודעים ממילא. שאבאס קורא להכריז על ירושלים כבירת פלסטין, שהוא תוקף את ארצות הברית, שהוא מכריז שהתיווך שלה לא הוגן, שהוא לא מוכן יותר לתיווך שלה, אפילו תחזיקו חזק שהוא החליט להחרים את אמריקה. מה לא שמענו על הנאום הזה? אגב, מאף כלי תקשורת ישראלי, כולל כלי התקשורת מצד ימין, שהוא היה אנטישמיות קלאסית ועתיקה מהסוג הפרימיטיבי ביותר, כזה שחשבנו שכבר חלפה מהעולם. אבאס האשים בו את היהודים, לא הישראלים, היהודים, בזיוף ובחקיינות של הדת, האמת וההיסטוריה. היהודים, אמר אבאס, באמת מצוינים בזיוף וחקיינות של ההיסטוריה והדת. הם באמת אשפים בכך. וכבר בקוראן הקדוש מצוין כי הם מזייפים את האמת. אבאס, סוף ציטוט. אם כך, לפי הפרטנר, אנחנו עם של חקיינים ושקרנים וזייפנים, וזה טבענו משחר ההיסטוריה. אז באמת יפה וחשוב שהוא מאיים על אמריקה בחרם. אבל אני שואל אתכם, לאזרחי ישראל לא מגיע לדעת מה באמת חושב עליהם הפרטנר? כאן, אצלנו בפינה הזאת, צריכים הדברים האלה להתפרסם?